קפצתי איתו. שמה ופה קפצתי איתו. אתה פה, זרק את הסרטון. זר לו כזה. זה זכור. רק בגלל הסרטון נעשה ככה פוזות. תראה איך הוא. היית רוצה סרטון שהבר מצוות של הפעם? הוא עשה עם טרקטורון? ג'רום לפני בר מצוות פה עם טרקטורון. תחזור. בוא. רויף אבן משם. נו די. נו יאמו, תחזור. זהו. לא צריך זום? לא, אי אפשר. בווידאו אפשר. נו בוא. נועם! בוא נראה. וואי! יראי מה זה בלונד. היי. בוא נראה את זה אחר. פעם. תראי, שלום. רואים אותו בכלל כאן? אתה לא רואה בגלל שאתה בשמש. ראית איך הוא יראה? ככה אני מרים. כן. רק שכאילו יותר לאט. כאילו. אתה יודע, בוא נעלה אותך שיטה להרים, אתה מרים יותר טוב מנועם. תעצור. שאין אחורה ותתן גול. לא, ותבוא. וואו, ותיסע. פרם? מה זה פרם? תן לי אז. נו, תעצור. חושבים שאין אחורה. הנה, אמרתי לך הוא קפץ? זה כלום. מה, זה אליקו לא יודע להרים? אני יכולה להגיד לה שיערו. אליקו לא יודע להרים? עצור.